תרים, תרים אותה. די! תפוס, תפוס בחזק. תוציא לי רגע את הטלפומטי. עצור, עצור שנייה. בוא, בוא. שימי על ספיקר. מריז. הלו. אדוה, איפה את? למה את לא פה? יוסי, אני לא אגיע היום. שרפתי את זית, עוצרים אותי. שים אותו פה בחצר, לתת לך כל פעם לסוף קצת ממנו, ואז תוכלי להיות פה. אני ממש מצטערת. אני חייב לצאת לסידורים, את היית אמורה להיות פה לשמור על דנה. את הסייעת שלה, זהו, אני מצטער מאוד. אני נורא נורא מצטערת, ואת מפוטרת, את לא תבואי יותר, תודה. לא, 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 לא. את מפוטרת, את ואת מפוטרת. את ואת, את מפוטרת. כן, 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 את ואת מפותרת, את לא מפותרת, אני מחזיר אותך, את ואת, תחזרי לעבודה, אבל תבואי כבר, תבואי אלינו. די! יוסי. אלן יוסי. אמא. אני יודע שאת בטח לא יכולה, שאני חשוב לך, בטח תגידי לא, אבל אני ממש ממש צריך שתבואי עכשיו, לשמור על דנה, לא סומך על יוחאי פה עם החברים שלו. תתפלא, אתה מתפרץ לדלת פתוחה, אני רוצה לבוא. באמת? יוחאי, זה הפיצה, תפתח. דנה. נו, תפתח. קחו כבר את הדלת! שאחד מכן יזיז את הרגליים, זה הליכה. זה ללכת מאיפה שאתם יושבים. אל הדלת ולפתוח אותה. ולקח את הפיצה הזאת. אבא. אני פה עם דנה. נו, ביי, מתוק. ביי, מה. אתם יושבים שם פה, חבורה, תבילי, תפתח, פעם! אני פה עם דנה! נסיך, באמא שלך קום תפתח, נראה לי, זה הפיצה. נסיך. אה, ילד. הפיצה, קום תפתח, באמא שלך. נסיך. אין מצב, נסיך. נורא פעם! כך, הרבה זמן לפתוח. כן, היינו פה ב... כן, יש לי עוד שיחויות. מה היית מצפה מהבנק שלך? מה? אני עובדת בכמה עבודות בו זמנית, אני עובדת גם בסקרים, הפעם זה על בנקים. אז מה היית מצפה מהבנק שלך? מהר? שיהיה שם כיף. היי דנה, אגב ברחוב שקל אחד. זאת אמא שלי, אני אוהבת אותה. הנה הוגיה שלי, השער חברוני. אני אוהב אותו הכי בעולם, הוא חבר שלי. זאת הדבר, זאת הבנת שלי. אני אוהבת אותו, נכון. אח שלי, הוא חמוד. אני אוהבת אותו. גלעד, אח שלי, הוא מציק לי. אני מסולד אותו. זאת סבתא שלי, חנה וייס, זקנה. אבא שלי, הוא היה מדריך טיולים בחול. לפעמים. עכשיו הוא לא עובד, הוא כל הזמן בבית, כולם שונאים אותו, אני אוהבת אותו. הוא שומן! כן, אני קורא אותך. תמצאו יוחאי, חולוי, נו תמצאו, תמצאו! יוחאי! יאללה, שמן! היי! היי! זה אני, אתמול. אתה יודע איזה מספר 17? נראה לי שזה הבית ההוא. יוחאי, גרוע, תביא את הכדור! מה, אתה משחק עם ילדים קטנים? לא, לא, כאילו... כן, אבל זה לא סתם משחק, כאילו. אז מה? זה מין פרויקט כזה שאני לוקח בו חלק, זה... זה לא ילדים מפה, זה ילדים משכונת מצוקה, מלוד. אני בעצם נותן להם דוגמה אישית, אני כאילו מעלה אותם על מסלול של הכוונה. זה בעצם פרויקט כזה שאני יזמתי. וואו, כן. יפה. איך הוא נקרא? כנפיים של תקווה והכוונה. כנפיים של תקווה והכוונה. יאללה, אולי אני גם אפילו לעזור קצת, להדריך. בכיף, בכיף, כיף, כיף. אז מתי אתם נפגשים שוב? מחרתיים בשלוש פה. אוקיי, סבבה, קבענו. קבענו. ביי. יאללה, ביי. אני יוחאי. אני מרינה. קדימה, חבר'ה!
אתם יכולים! קדימה! אתם יכולים להגשים את כל החלומות! אלן! אמא! דללי. אתה בתחנה. חמודה, הבאתי לך משחק חדש. משחק, תודה, אמא. אני נורא מודה לך שאת עוזרת לנו. אין דבר. תודה רבה. דללי, חמודלי. ביי. הנה, משחק חדש. אמא? יוסי, אתה שמע אותי? אני לא יכולה יותר. היא טיפשה. מה? אני הבאתי לה משחק נהדר של אותיות, מילים. היא לא מסתכלת עליו אפילו. היא ממש טיפשה, נו. אמא, דנה לא טיפשה, דנה היא דנה, ותקבלי אותה כמו שהיא. קרש. זה קרש, נכון? אה? מה זה? קרש. תקריאי את זה. לא יודעת. קורן פלקס. קורן פלקס. קורן פלקס. נכון. עכשיו תקריאי את זה. לא יודעת. מה זה? לא יודעת. את פותחת את זה הרבה פעמים, מוציאה מזה דברים. מה זה? לא יודעת. מקרר, נכון? אה? נכון? מקרר. עכשיו, מה כתוב פה? מה? לא יודעת. תנור. לא יודעת. רמז? מתג. מתג. מה כתוב פה? לא יודעת. דלת. דלת! דלת. אמא! היי! אמא! מה, מה נשמע? אמא! היי, דנה להם, את איתה? הכל בסדר? יוסי? מה זה? אני עובד עם דנה על קריאה. דנה, מה כתוב פה? לא יודעת. תשאר עם החוצה עוד קצת, טוב? מה אתה עושה? אני מלמד את דנה לקרוא מילה-מילה עד שהיא תדע את כל המילים. אבל אתה משפיל את חבר שלי יוחאי. הוא זורם, לא אכפת לו בכלל. ואיזה מסר אתה מעביר לדנה לי? אפשר להסתכל על חבר שלי יוחאי רק שמן? גם כדביל, הוא זורם לגמרי. דנה, ריכוז. אה? מה כתוב פה? לא יודעת. באמת, יוסי, די, תפסיק עם זה. זאת הבת שלנו ואין מה לעשות. זה לא הולך להשתנות והיא לא הולכת להשתפר. סתם גורם לה לתסכול. היא לא תדע לקרוא בחיים. בחייך, מאיפה את יודעת? מאיפה אני יודעת? יוסי, אני יודעת. אני עולה להתקלח. דלת! יעל, היא קראה דלת עכשיו. עכשיו היא קראה, אני בעיניים שלי... מה כתוב פה? לא יודעת! היי. היי, דנוש, איך ישנת? סבבה. חזרת מאוחר אתמול, נכון? לא, לא ממש. פשש, הרווח התפעולי של טבע עלה ב-20%. יפה. טוב, אני חייבת לזוז. אבא. אני אוהבת אותך. אני צריך את העזרה שלכם כחבר, אוקיי? יום אחד אתם תגדלו, ואתם תכירו מישהי, ואתם תתאהבו, ואתם תבינו אותי. אז מחר אני צריך שאתם תשחקו אותה כאילו אתם ילדים עניים משכונת מצוקה, ואני כאילו המדריך שלכם. תגיעו בבגדים הכי זולים שיש לכם, בלי מותגים, בלי אייפונים. אבל אין לי בגדים שהם לא מותגים. למי יש בגדים שהם לא מותגים להביא לדניאל? אוקיי, חבר'ה, בסדר, זה מה שנעשה. מחר כל אחד מביא את המותג הכי זול שיש לו, נקרא אותו קצת, נלכלך אותו, אתם מחר ילדים עניים. אני יכולה להביא אופניים חשמליים? לא. קורקינט חשמלי? לא, לא. סאגווי? לא. אוברבורד? לא, את כאילו ילדה נהיה משכונת מצוקה. איך הבאת אוברבורד? לא, אין מצב. רגע, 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 חכו, מה ביקשתי? אני יודע לכם הכל. אני יודע מי פה מעתיק במבחנים, אני יודע מי פה ניסה לעשן, ואני יודע מי פה רואה פורנו. אני לא רוצה שזה יגיע להורים שלכם, אז מחר, בבקשה, תתנהגו כאילו אתם ילדים עניים משכונת מצוקה. דנה. אה? כשאתם בכיתה. מי בכיתה שלך הכי פחות מדבר? אה.
כולם מדברים? כן. לא, רגע, רגע, דנה. יש לך ילדים בכיתה שלא מדברים, נכון? מה? את מדברת. נגיד, אם המורה שואל אותך שאלה. כן. את עונה לו. דנה וייס, שקד אחד. נכון. אה? וגם יש לך את חמידו שעונה. חמידו? ואת סרגי. סרגי. הם עונים. אה? מי לא עונה? מי לא מדבר עם המורה? לא מדבר. ולדי. ולדי? כן. ולדי ויינשטיין. ולדי ויינשטיין. אה? זה יהיה נחמד אם נזמין אותו הביתה? לא. פה? כן? לא אכפת לי אבא. דנה, מה עשית? מה עשית, דנה? יצא לך קקי? מאיפה יצא לך קקי? שואלת אותך, אבא. מה אמרת? אני שואלת אותך, אבא. את שואלת אותי? סתם, בצחוק אני אומרת, בצחוק. אבא. חבר'ה, כיף שכולם הגיעו. אני מזכיר לכם, נחישות, נאמנות, חברות, כנות וחריצות. קדימה, תאמינו בעצמכם. צא! אחת, שתיים, צא! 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 אחת, שתיים, שלוש. חבר'ה, כשהעגלים מתחזקים, חזקים מתגלים. מעגל. כמה זה 6 בחזקת 2? 36. 12. נכון. בצא! אז אמא, את בטוחה שאת לא רוצה לשתות איזה משהו? לא, תודה. זה בטח ולדי, חבר טוב מאוד של דנה. דנה! הוא הגיע נראה לי, ולדי הגיע. ולדי? את מתביישת? לא. שנפתח לו ביחד? כן. בואי. הנה. אהלן, שלום. בואו. ולדי ו... נעים מאוד. סרגי. יוסי. אני אבא של דנה. נעים מאוד, נעים מאוד. דנה, כנסו! לא, לא, לא! כנסו! לא, לא, לא! כנסו! לא, לא, לא! בואו פנימה. אז ככה, ולדי, תכיר את המשפחה של דנה. איזה יופי, את מציירת, דנה. זה גלעד, אח של דנה. אח שלי. יעל, אשתי, שתחיה, כמו שאומרים. וסבתא של דנה, חנה. איזה ציור יפה, דנה, ממש מדהים. אני מאוד מקווה שתהנה פה, אני מקווה שיהיה לך כיף. חמש כפול חמש, הם 25, נכון, יפה. אוהב מתמטיקה. נחמד, נחמד. היה כיף. מאוד נהניתי. כן, היה אחלה. הרגשתי שהילדים כאילו נבנים וממש מתפתחים, סתם. כן, כן, היה אחלה. האם אתם רוצים בקופת החולים שלך? מה? מצטערת, אני פשוט חייבת להספיק בסקרים. האם אתה מרוצה בקופת החולים שלך? כן, מרוצה. איך היית מדרג את קופת החולים שלך? עם אחת. זה מרוצה מאוד, ו-10 זה שוקל לעזוב את הקופה. תגידי, בא לך לצאת? כן. אחת מרוצה מאוד. אחת. אפשר לצאת עכשיו אם את רוצה, כי יש לי אוטו, את האוטו של ההורים שלי, שם. איך הם מגיעים הביתה? עצמאית. ללונד? כן. זה ילדים קשוחים.
לא, יוחאי, זה מסוכן, בוא ניקח אותם הביתה. לא, זה כי זה חלק מהבנייה שלהם לחזור לבד הביתה. מבינה? זה כאילו, כדי שהם לא יגדלו להיות ילדים מפונקים. איך הם יגדלו להיות מפונקים? הם עניים. בוא ניקח אותם. סבבה. אני אקח אותם. סבבה. סבבה. אני אבוא איתך. אולי נצא מיד אחרי זה. בואו, יאללה, בואו, ניקח אתכם ללוד. יאללה, בואו. קדימה, בואו הביתה. בואו, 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 ניקח אתכם הביתה. בואו. יאללה. יוחאי. מה קורה, נסיך? נסיך, כולם איתך? יא גבר! מה הולך, נסיך? איזה נסיך. אנחנו כולם פה אצלך, מחכים לישיבה. יופי, תקשיבו, אני צריך את העזרה שלכם. מרינה רוצה שהיא ואני ניקח את הילדים ללוד. לשכונה שהם כאילו גרים בה. זו שכונה מסוכנת, מה אני עושה? טוב, תן לנו... נחשוב על פתרון ונחזור אליך. ביי, ביי, נסיך. צריכים לחשוב. מה עושים? דנה, תראי לסבתא איזה ציור יפה עשית. עכשיו אתה תראי. כן, אני ראיתי. יפה מאוד. תודה. הוא עושה אותו גיל, נכון? כן. 100 כפול 100 שווה 10,000. כל הכבוד. כל הכבוד. שאתה. מה זה כפול? מה זה כפול, אה? מה זה כפול? טוב, אמא, בואי לא נעוף על זה. זה בסך הכל 100 כפול 100, אתה מוסיף את האפסים שיש, זה 10,000. בוא. נו, מה? יוסי. על הכיפאק, חבר'ס, על הכיפאק. בעוד 6 קילומטר, ייצמד לימין, לאיילון דרום. עד לאחר מכן, פני ימינה לרכבת. מאוד יפה, דנה. מאוד יפה. וואי, זה ארוך. זה מקסים. גם שמת דום באמצע. איזה הציור הכי יפה שלך. חמש בחזקת 2 כפול פתוח סוגריים 144 פחות 6 סוגריים. חלקי 3 בחזקת 10. וזה יוצא לו 1.112.9032. בום! גאון! הוא גאון! הוא גאון! וואו! וואו! די גאון! הוא גאון! כנסו! לא, לא, לא! מה? הוא גאון! כנסו! לא, לא! כנסו! לא, לא! כנסו! לא, לא! ולדי, ולדי, ולדי! אני ממש... כנסו! לא, לא! מה? כנסו! לא, לא! ולדי, ולדי, ולדי! הגענו, חבר'ה, ילדים, הגענו. נוגה, הגענו לבית שלך. נוגה. חי. נוגה. חי. נוגה. חי. ביי, נוגה. תרוצי מהר מהר הביתה, חמודה. לא, לא, רגע, רגע, חכי, נוגה, חכי שנייה, אל תלכי רגע. אלה לא ילדים מלוד, זה ילדים מהשכונה שלי, שאני משחק איתם כדורסל, שיקרתי לך. אתה... בלילה, העיניים היפות, הדור הבוקר.
הדבר החשוב לך ביותר בבחירת קופת חולים? אחד, רמת השירות הרפואי, שתיים, זמינות התורים, שלוש, היחס האישי. שתיים. ולדי, בואו הולכים הרי. ולדי, תבואי לבקר אותי שוב! אה? בבית שלי? בבית של דנה? כנסו! יוסי, די כבר. יוסי, תתבייש. פשוט תתבייש. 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 את תתביישי לך. את לא תקראי לילדה הזאת חדשה. הבנתי, בסדר, אלון הוא החכם, ויוסי הוא האפס עם הילדה המוגבלת. אבל אני גאון, גילד. תשמע, אני אף פעם לא רמזתי שאלון יותר מוצלח ממך. אף פעם לא. אמא, תסתכלי על עצמך, אבל את ניגשת לאנשים זרים ברחוב הרי, ומספרת להם שהבן הקטן שלך הוא רופא וטייס. וגאון הייטק. וטריאטלוניסט. ומרצה בהרווארד. ובאוקספורד. ב-MIT. ופעיל ברופאים חוצי גבולות. וכתב מאמרים שפורסמו בכל הספרות המדעית. ותורגמו לצרפתית ובורמזית. ושוודית. ועשה תואר נוסף מדעי הרוח בשביל הנשמה. ויצר שלושה פטנטים פורצי דרך. אמא, את לא תגידי על תנה טיפשה יותר, הבנת? לא תגידי את זה. אבא, אני וניב עולים לחדר, אל תפריע לנו. נעים מאוד. אני הולך, אני אגיד לך מה אני הולך לעשות לך. אני הולך... אני לא שומעת כלום, לא שומעת שום דבר. מספר שתיים. אני אשים בפופיק. בפופיק? נפלא. יוסי, אני ממש מצטערת להפריע לכם, אבל זה כבר כמה זמן שהריבים שלכם מפריעים לנו לשיפוצים. אני לא מצליח להבין מה שאת אומרת עכשיו. אם תוכלו לשמור על שקט ככל הניתן, אני מאוד אודה לכם, בסדר? תודה. טוב.